ברוך מרזל, עוצמה יהודית, שלום. שלום וברכה. איך התחושה להיות זה שלא רוצים אותו בתוך הרשימה? קודם כל, לצערי הרב, הרב רבי פרץ התחרט מהר מאוד וחזר בו. היה לי כמה שעות של תחושה טובה. אני לא מיכאל בן ארי שבגץ אומר שהוא לא בסדר, אבל גם הרב רבי פרץ שאומר עליי שאני לא בסדר, זה גם דבר שגורם לנו לחיוך. יש לך מושג למה פסלו דווקא אותך? תאמיני לי, זה מראה על רצינות של מפלגה, רצינות של אנשים. אני חושב שמה שקרה לרב רפי פרץ בחודשיים במפדל, זה שובר את ציי גינס. אולי אתה מוריד מנדטים, אולי שווה, אולי כדאי יותר שלא תהיה ברשימה? אני לא רוצה להיות ברשימה שלהם, אנחנו לא רצים איתם, לא ביקשנו, לא היה מסע ומתן איתם. הם עושים מסע ומתן עם עצמם ומקבלים החלטות גם, יעשו מה שהם רוצים. אני ארצה לרוץ, אני מניח שבעוצמה ידידית, תנו לי לרוץ, אני לא ארצה לרוץ, אז אני לא ארוץ. לא הרב רבי פרץ יקבע לעוצמה יהודית. בכל זאת, נפגעת? ממש לא, צריך להיות יותר מרפי פרץ בשביל לפגוע בי. האם אתם חושבים על חיבורים אחרים? פייגלין, הימין החדש, משהו שכבר מתקדם? יש לנו קשר עם הרבה מאוד אנשים, כמעט עם כל הכוחות בשטח, ואנחנו בהחלט חושבים על עוד חיבורים, אבל עם אנשים לא כפויי טובה, אנשים שמכירים טובה, אנשים שהדרך שלהם להגיד טובה על זה שיש להם שתי שרים ושש חברי כנסת, זה על ידי ספינים יומיים נגדנו, זה לא אנשים שאני הייתי רוצה לעשות איתם שותפות. ובכל זאת, אם עכשיו הרב רפי יבוא, יגיד לכם, בואו תצטרפו לרשימה, אתם תצטרפו. אם הרב רפי פרץ ירצה לבוא להצטרף לרשימה שלנו, יכול להיות שנסכים לצרף אותו ונהיה יותר לארג'י ממה שהוא. אבל אנחנו נצטרף אליו, הוא הקטן, אנחנו הגדולים. אנחנו 70 אלף הבאנו, הוא הביא 30-40 אלף. מי צריך להצטרף אל מי? תודה רבה, ברוך מרזל. שלום.